אמי רוזן, תושב מונוסון כ-40 שנה, אוהב לתכנן ולבנות פרויקטים שונים יש מאין. הפעם החליט לתכנן ולבנות טרקטורון זחל. כתבתם של פנינה שלב, דוב תימר, גבי מגן ואלקנה ארם. יש לי טרקטור, יש לי טרקטור, יש לי טרקטור והוא כל כך טהור. יש לי טרקטור, יש לי טרקטור, יש לי עמי, ספר לנו, מה הקשר שלך לטרקטור? נולדתי וגדלתי במושב, ושם היו שדות פלחה, ושאיבדו אותם עם טרקטורים, ומגיל צעיר כבר ישבתי על כנף של טרקטור לצידו של אבא שלי, ז"ל. אחר כך למדתי בבית ספר חקלאי, וגם עבדתי על טרקטורים, וזה בעצם הקשר היחידי. לפני הצבא מצאתי עבודה אצל קבלן גם על טרקטור. וזה בעצם הקשר שלי. למה החלטת לבנות דווקא טרקטורון זחל? תראה, יצאתי לפנסיה מתדירן. בתדירן עסקתי בתכנון מכונות ומכשירים והתקני ייצור. אהבתי את השטח הזה של התכנון. יש לי מערכת תכנון ממוחשבת בבית. וחיפשתי אתגר לבנות משהו שאף אחד אחר, למיטב ידיעתי, בארץ לא בנה. אנשים בונים רכבים, אבל עם גלגלים ולא עם זחלים. ואז החלטתי שאני בונה טרקטור זחל. בעיקרון זה לא איקאה, זה לא איזושהי נוסחה שבונים ערכה ומרכיבים אותה. אתה עשית, בנית את זה בתנאים ביתיים, אז ספר לנו איך עשית את זה. מכיוון שאין לי אמצעי ייצור של בית מלאכה מודרני משוכלל, אז כל התכנון התבסס על אמצעי הייצור שיש לי בבית. מה זה אמצעי הייצור הביתיים? זה מקדחה ידנית עם סטנד, זה רתכת, זה דיסק לחיתוך ברזלים, דברים כאלה, דברים פשוטים. וכל השאר אני בעצם קניתי. כל השאר קניתי, מסביב, ברגים, ברזלים, ודברים שלא יכולתי לעשות בכוחות עצמי, כמו חריטות של גלים, עשיתי עסקת ברטר עם בית מלאכה באור יהודה, שזה נשמע מצחיק קצת. כי בזמנו בניתי מתקן אישון לבשר, אז אני החלפתי איתם, נתתי להם עופות מאושנים, והם חרטו לי גלגלים, וכולם היו מבסוטים. טוב, הטרקטור בעצם, מה שמניע אותו זה מנוע בנזין של מקסח הדשא, 4 כוח סוס, וכשהחלטתי שאני בונה, אז היו לי כמה, היה לי מחשבה להכניס מנוע אמיתי. זאת אומרת שיצרוך דלק, לא אפשר לעשות על מצברים, אבל רציתי שיצרוך דלק ויעשה רעש ויהיה דומה ככל אפשר לטרקטור אמיתי, אומנם קטן, אבל טרקטור אמיתי. אז דבר ראשון, קניתי את המנוע. זה מנוע בנזין של מקסח הדשא. בכוונה קניתי את המנוע כדבר ראשון, כי ידעתי שאם אני כבר אשקיע 700 שקל במנוע, זה יכריח את עצמי להמשיך עם כל השאר. ספר לנו, מה תוכניותיך לגבי הטרקטורון בעתיד? כנראה שברגע שהנכדים יפסיקו להשתעשע עם זה, או שאני ארצה, אז אני אתרום אותו למוזיאון הטרקטורים בעין ורד. כן, והייתי רוצה להוסיף שהעבודה לא, במשך השנתיים שעשיתי אותו, היא מאוד לא הייתה קלה. היות ואני לא מסגר, אז כל דבר אני צריך להתאמן, גם בריתוחים, גם בחיתוכים, גם בקידוחים, גם בלרתך במדויק את כל השלדה. והדברים לקחו זמן, ולכן זה ארך כשנתיים. מה אתה מתכנן? איזה פרויקטים חדשים אתה מתכנן לעתיד לבוא? מה האתגר הבא? ועוד לא החלטתי, יכול להיות. חשבתי פעם על מנוע קיטור לבנות, אולי רכב קטן עם שלט רחוק, אבל שעובד על מנוע קיטור. אבל זה מאוד לא פשוט. או לעשות, להמשיך עם צעצועים נוסעים לילדים.
רכב קטן לילדים שנוסע על מצברים. כל מיני רעיונות כאלה. בראש מתגלגלים הרבה רעיונות. ונראה. של ילדים שמחכים לשמוע רק טרקטור.